והיום אנחנו ניקח את נדבר על התרופות היום, על הקונספט מאחורי התרופות, מה בעצם הפרמקו-אנרגטיקה. פרמקו-אנרגטיקה, האמת שזה מונח שניר אמיר ככה הכניס אותו, כן, לא מונח שלי, אבל הוא מונח נכון. אנחנו בעצם מנסים, היות והפציינטיות כל הזמן משתמשות בתרופות האלה, בתהליך, אז יש צורך לבצע איזושהי אינטרפטציה סימית למה שהן מקבלות, איך זה משפיע על הגוף שלהן, גם ובעיקר כדי לתמוך בתהליך ולא להתנגד לו. אני חושבת שזה סטפ יותר מתקדם מאשר אך ורק לעבוד דרך DD ו-TCM קלאסי. בכל זאת יש צורך להסתכל על התהליך המערבי, אוקיי? ולהבין אותו עד הסוף. חשוב לי לציין שבסין, כשאני קוראת מחקרים היום, אז חלק ממה שאני כאילו מאמינה, ובאמת האינטגרציה, דרך ההבנה של תהליך הקונבנציונלי והפרמקו-אנרגטיקה לא מתקיים. זאת אומרת, היום כשאני קוראת נניח מחקרים ב-IVF, אז חלק מהמחקרים מבצעים DD וטיפול DD קלאסי. זאת אומרת שאישה נניח עם חסר בג'ינג או חסר בקידני יין יאנג לצורך העניין, הם עדיין השתמשו בצמחים שהם מעשירים ומעודדי אנרגיה, נגיד של הכליות, גם בשלב של הדיכוי. אז אני לא אומרת כך או כך נכון לעשות, אני מציגה כאן את מה שאני חושבת וככה אני עובדת. אתם תבחרו לעשות עם זה מה שאתם. אני לא חושבת שיש דרך אחת שהיא נכונה. סליחה? מה, זה מה שהם השתמשו? זה המחקרים שלהם, כן, והם ממשיכים לעבוד איתם ככה. זה ממחקר. אתם ראו הצלחות? כן. אני באופן אישי קשה לי להתנגד או לשנות תהליך שהוא אמור להתקיים. אני לא חושבת שאני צריכה אני לא חושבת שאני אמורה לעשות משהו שהוא נגד התהליך הקונבנציונלי. הרבה פעמים חלק מהעבודה שלנו זה דווקא למנוע את אותם תופעות הלוואי, כי האישה anyway תרוץ עם הטיפול. לא מדברת על נשים עם רזרבה שחלתית נמוכה, אבל אישה ממוצעת בגילאי ה-20, תחילת אמצע שנות ה-30 בדרך כלל תגיב בצורה קלאסית לטיפול. בדרך כלל. אני לא מדברת על פוליטיסטיות, לא מדברת שוב על הקצוות שלה. והמטרה שלי היא ככה כך שתעבור את זה בצורה טובה יותר, קלה יותר, טיפה להקל על תופעות הלוואי, ולאו דווקא לבוא בבוסט ובתמיכה כל הזמן של הכליות. לא תמיד זה נכון. אוקיי? טוב. טוב, אז מה אנחנו נעשה היום? אנחנו נתחיל לעבור בעצם על סוגי התרופות השכיחות במהלך הטיפול הקונבנציונלי. נדבר על גלולות. מוזר שבחלק מצורך כאילו להביא הריון דווקא נותנים גלולות, אבל זה אחת התרופות שמשתמשים בה. די שכיח שאישה מקבלת גלולות, הרבה פעמים לפני פרוטוקול. יש נשים שתקבלנה גם כהכנה לקראת או תזמון של מחזור תרופות פרוגסטרוניות שנדבר עליהן כמו פרובר וארגסט וכו'. אנחנו נדבר על משהו שכבר צוין בשיעור של פרחי, תרופות המונעות ביות אנטגוניסטיות ואגוניסטיות, אוקיי? מה שנקרא דקפפטיל או סטרוטייד. נעבור עליהם. נדבר על הגונדוטרופינים. המילה גונדוטרופינים צריכה להיות כאילו שגורה בראש לכם. כשאני אומרת גונדוטרופינים, אתם מבינים מה זה? אוקיי, זה ההורמונים. מה זה הורמונים? אבל גלולות זה גם הורמונים.
אוקיי, זה התרופות שאנחנו מנסים בעצם לגייס איתם את הזקיקים, תרופות כמו, יש פה מלא, פיורוגון, גונל F, מנוגון, מנופור, פרגובריס, כל אלה נחשבים תרופות שהן בעצם מעודדות או מכילות FSH-LH, יש כאלה רק FSH, יש כאלה שזה שילוב של שניהם, אוקיי? רגע, בגונל הטרופינים זה רק LH FSH או גם איש פרוגסטרון לא נכנס לשם? לא. זה משהו מופרש של גונל הטרופיזם זה דואפיפיזה, זה FSH-LH. אוביטרל, אין לכם אוביטרל, כי אתמול עברתי על המצגת ואמרתי, רגע, חסר לי משהו. השקופית של אוביטרל תצטרכו להעתיק אותה בשקופית אחת, תוסיפו אוביטרל. זה כזה טריוויאלי היה ולא שמתי לב שאין, אז אוביטרל, אז זה גם תרופה מאוד מאוד שכיחה, שניתנת גם בהזרעות כמובן, לתזמן הזרעה, וגם לפני שאיבה, לתזמן בעצם את השאיבה. לא, אוביטרל. אוביטרל זה ה-HCG, הוא מדמה את ה-LH surge, אוקיי? לגרום לביוט. אחרי ה-IVF, סליחה, אחרי השאיבה, הרבה פעמים מתחילה התקופה שבה האישה מתבקשת להשתמש בתרופות לתמיכה. התמיכה יכולה להיות, היא בדרך כלל תמיכה פרוגסטרונית, ולפעמים גם נותנים תמיכה אסטרוגנית. אוקיי? מתי ייתנו תמיכה אסטרוגנית? הרבה פעמים כשחוששים שהאישה תדמם לפני הזמן, נניח הרירית לא מספיקה להחזיק בערך שבועיים אחרי החזרת העוברים, או 12, מתחת נגיד זה ככה, מתחת ל-12 יום, אם יופיעו טפטופים, אז הרבה פעמים או שיכניסו את התמיכה האסטרוגנית, או שיוסיפו מעבר לסטנדרט תמיכה פרוגסטרונית נוספת, כמו זריקות וכו'. ומה זה אומר אצלנו סינית, כן? רגע, אבל הפרוטוקול השבוע בדרך כלל זה פרוגסטרונית, כן. בדרך כלל תמיכה פרוגסטרונית, לפעמים, זה לא נדיר, זה עניין של שיקול דעת וניסיון רפואי של רופא, זה עניין גם או של למידה אחרי טיפולים קודמים שנכשלו על הפציינטית הספציפית הזאת, זה גם עניין של, יש רופאים שבערך כ3-4 ימים לאחר ההחזרה יבצעו בלד טסט, ואם הבלד טסט יראה אסטרוגן נמוך או פרוגסטרון נמוך, הם יוסיפו, ישדרגו, יוסיפו תרופות או וכו'. בסדר? אז זה עניין של שיקול גם שהוא שיקול רפואי. זה בגדול. אנחנו נדבר על גלולות. נתחיל עם גלולות. אז בעצם מה